האם מותר למחוק ולשטח את עזה מעל פני האדמה? בואו נברר. א', אמנם כתוב במלחמות ישראל לא תחיה כל נשמה, אבל זה נאמר רק על שבעה עממים ועל עמלק, וסנחריב כבר בלבל את כל האומות, אנחנו לא יודעים מהם, וכתבו הפוסקים של אותה הלכה אך ורק לימות המשיח. 2, שמעון ולוי אמנם עשו מעשה נקמה וגמול על ביזיון אחותם, אבל הרבה מן הפוסקים דחו זאת, ויעקב בכבודו ובעצמו אמר, בקהלם אל תחד כבודי, אני לא בחבורה שלהם, ואנחנו רוצים שיעקב יהיה בחבורה שלנו. 3, גם אם מישהו יגיד שהתורה התירה זאת, וזה מותר על פי ההלכה, עדיין אסור חכמים כל מעשה שנחשב מגונה בעיני האומות, כדי שלא יחבב חד ושלום שתורת ישראל איננה נאה, איננה משובחת, בזויה בעיני האומות, ויהיה בזה חילול השם, זה דבר חמור מאוד. 4, בסופו של דבר גדולי ישראל לדורותיהם אסרו את זה באיסור חמור וגמור, הרב ליכטנשטיין, הרב בקשי דורון, הרב שפירא אמר, כל עוד אין סכנה לחיילנו אין היתר לפגוע לא בנפש ולא ברכוש, הרב גורן הכריז, אסור לפגוע באוכלוסייה בלתי לוחמת, ובוודאי שאסור לפגוע בנשים ילדים שאינם משתתפים במלחמה.